רגע, אתה קורא עיתון, לא? רגע. אתה רוצה לעשות לי פרצוף? את רוצה להגיד איך קורא תרנגול? נכון, ואיך עושה ברווז? נכון, ואיך נובח כלב? נכון, ואיך עושה דג? ואיך עושה כבשה? נכון, ופרה? נכון. עכשיו תגיד סבתא אסתר. ואיך עושה חתול? איך מיילל חתול? אבא? אתה רוצה לקרוא לחתוליין? תגיד לה פס פס פס. אתה רוצה לתת נשיקה? תן נשיקה למצלמה.